נריה. חודש ארגון תשפ"א. וואו, איזה איכות! הופה, איזה פלא. עכשיו כולם בעננים. איזה פלא, יהיה פה חודש לפנים. מה הנושא שעובדים אז מתקדמים? טורו טורו טורו, איזה חודש אף אחד לא מאמין. הנה זה בא, הולך ארגון תשפ"א. הנה זה בא, הולך להיות פצצה. הנה זה בא, סיבה כל כך טובה להרקדה. הנה זה בא, הולך ארגון תשפ"א. הנה זה בא, הולך להיות פצצה. אם זה בתשפ"א וגם שירה יצא אגדה. מי זאת? חלאס לפני נריה. איזה קומות! הולך להיות מושלם! איזה רמה גבוהה. יאללה נערים! אין עלינו כולם על הרגליים! איזה. יאללה! אני לא זזה ולשלישי ברחב הלהיט. מלחמת צבע, ריקוד ואוכלים בלי כפית. אוי לא. גלעד ינווה, מעוז ונחל הבאות. לא נפתח דלת הליכות נדירות. היידה זה חוץ! חודש ארגון תשפ"א. הנה זה בא, הולך להיות פצצה. אם זה סיבה כל כך טובה להרקדה. ברגליים! הנה זה בא, חודש ארגון תשפ"א. הנה זה בא, הולך להיות פצצה. אם זה בתשפ"א וגם שירה יצא אגדה.